מכובדי השר דיכטר, יעקב, יושבי ראש השדולה, חבר הכנסת דן אילוז, חבר הכנסת יוסף טייב, יהודית ונדיה, שאתם המנוע והטורבו מאחורי הריבונות בבקעה והחיות בבקעת הירדן. אז באמת כמי שלא רק נוסע כל יום בדרך אל פה דרך הבקעה, אלא כמי שגדל, שנוף ילדותו היה אל מול בקעת הירדן, ולמדתי במגילות. מחובר כולי באמת לנושא של הבקעה והריבונות בוודאי. אני באמת גם מקצר בדברים, אז אני אומר ואחזור, באמת זה לא רק שבשלו התנאים, זה מחובתנו להביא את הריבונות לבקעת הירדן. זה האג'נדה של ממשלת הימין הזו, זה בידיים שלנו, ובאמת אוי לנו אם נפספס את ההזדמנות הזו. ומהמקום שאליו באמת נכנסו בני ישראל וברגליים שלהם חזרו לארץ ישראל והחילו את הריבונות דרך בקעת הירדן ומשם גם ליהודה ושומרון כולה, על כל ארץ ישראל, על כל מרחביה. אז תודה רבה, אני מקווה באמת שזה לא לחינם שאתם שני עולים לקחתם את הפיקוד על השדולה החשובה הזו והפכתם את החלום שלכם מחוץ לארץ, מצרפת, לראות את ארץ ישראל כחלום, והפכתם אותה למציאות. אני מקווה שכך גם תעשו עם הריבונות, מחלום של כולנו למציאות דפקטו בשטח. בהצלחה רבה, תודה.